פרק כ"ו. כשלג בקיץ וכמטר בקציר, כן לא נווה לכסיל כבוד. כציפור לנוד, כדרור לעוף, כן כלילת חינם לא תבוא. שוט לסוס, מתג לחמור, ושבט לגב כסילים. אל טעם כסיל כאיוולתו, פן תשווה לו גם אתה. ענה כסיל כאיוולתו, פן יהיה חכם בעיניו. מקצה רגליים חמס שוטה, שולח דברים ביד כסיל. דליו שוקיים מפיסח, ומשל בפי כסילים. כצרור אבן במרגמה, כן נותן לכסיל כבוד. חוח עלה ביד שיכור, ומשל בפי כסילים. רב מחולל קול, וסוחר כסיל, וסוחר עוברים. ככלב שב על כאו, כסיל שונה באיוולתו. ראית איש חכם בעיניו, תקווה לכסיל ממנו. אמר עצל, שחל בדרך, ארי בין הרחובות. הדלת תסוב על צירה, ועצל על מיטתו. תמן עצל ידו בצלחת, נלאה להשיבה אל פיו. חכם עצל בעיניו, משבעה משיב טעם. מחזיק באוזני חלב, עובר מתעבר על ריב לא. כמתלהליה היורה זיקים, חיצים ומוות. כן איש רימה את רעהו, ואמר, הלא משחק אני. באפס עצים תכבה אש, ובאין נרגן ישתוק מדון. פחם לגחלים ועצים לאש, ואיש מדיינים לחרחר ריב. דברי נרגן כמתלהמים, והם ירדו חדרי בטן. כסף שיגים מצופה על חרס, שפתיים דולקים ולב רע. בשפתיו ינחר שונא, ובקרבו ישית מרמה. כי יחנן קולו, אל תאמן בו, כי שבע תועבות בלבו. תיכסה שנאה במשעון, תגלה רעתו וקהל. קורא שחת בה ייפול, וגולל אבן אליו תשוב. לשון שקר ישנה דקיו, ופה חלק יעשה מתחה.